טוב, שלום, בוקר טוב, שבוע טוב. אנחנו פה בבית משפט המחוזי בבאר שבע עם אבא של החייל רון פוקיה, בועז. הגענו פה לחזק את המשפחה בדיון, באחד מהרבה דיונים שלהם, מיני רבים. כן, בועז, אנחנו נחכה רגע באמת שבאמת החבר'ה יעלו ויצטרפו אלינו לדיון. שי רוזנגרטן. נזכיר לכם גם שהדיון הזה יתנהל במקביל לדיון נוסף, שהוא אגב מתקיים ביום שלישי באשקלון, נניח שבועז יתייחס גם לזה, לגבי האבא של המחבל, שכשהיינו פה פעם שעברה ביחד איתו, הוא איים על החיים של בועז, אמר שהוא ימצא אותו, שהוא יודע איפה הוא נמצא. אז המשפחה הזו כולה, זו משפחה שלצורך העניין יש בה גם שורשים של טרור, של תמיכה בטרור, של הענת שבחים. מה שאתם לא רוצים, אז אנחנו מזמינים אתכם להמשיך ולעקוב ולתמוך גם בבועז ולבוא איתנו בפעמים הבאות שאנחנו נגיע לדיונים. יש לנו כבר צופים? כן, יש לנו קצת צופים, אז אפשר באמת לתת לבועז. מה נשמע? בסדר, בוקר טוב. תודה רבה שבאתם, מתן ושי, לתנועת אם תרצו, לליווי, לדברים הדברים הרבים שאנחנו עושים בשותפות גם מחוץ לכותלי בית המשפט. אנחנו היום נכנסים לשלב של אחרי הפגרה, סיום ההוכחות במשפט של האח המחבל, השליש האחרון של המשפט, נקווה שהוא ידמר ברבעון הראשון, ונקווה שהוא יקבל עונש של הרבה שנים, אבל זה לא בטוח. הוא רק עסק בניסיונות רצח, או הסיוע ברצח, הוא לא היה בשעת הפיגוע, אבל הבן הזה מאבא, מאותו אבא של המחבל השני, ומאימא אחרת, הוא נקווה שגם הסנגוריה הציבורית מנסה דרך בית משפט העליון, שיש הארכות מעצר בעליון, מנסה לשחרר אותו ממעצר, ורוצים עכשיו חלופת מעצר. הניסיונות הקודמים שלהם כשלו, והם עכשיו מנסים שוב פעם. אני מקווה שהוא יישאר במעצר עד תום ההליכים המשפטיים, שצפויים להיגמר מתישהו בתחילת 2023. צריך להסביר, בועז, שבאמת האח של המחבל היה איתו לא בעת ביצוע הפיגוע עצמו, אבל בתכנונים ובסיוע לאחר מעשה. ובכלל מנסים כאילו לבוא ולשחרר אותו למעצר. מנסים לשחרר אותו מהסנגוריה הציבורית, כמובן, לוקחת את זה כאיזה תיק חשוב של הסנגוריה הציבורית, מכספי המיסים שלנו, מגנה על מחבלים, לפעמים מגנה גם על מחבלים לא ישראלים, על מחבלים פלסטינאים. וזה גם אם תרצו, וגם אנחנו החורים שלנו בוחרים בחיים, התרענו בפני שרי המשפטים הקודמים, וזה עדיין על המדוכה ברפורמות המשפטיות שצריך לעשות במדינת ישראל, זה לראות מה הסנגוריה הציבורית שתפסיק לבזבז מיליונים ומיליונים, עשרות מיליונים בהגנה על מחבלים, ועל מחבלים בכלל גם לא ישראלים. זה סוגיה נפרדת. אנחנו כמובן עוסקים, ממשיכים לעשות גם עם האבא. אבא קיבל על הלנת שבחית 8 חודשי עבודות שירות, הוא מגיש ערעור, אז הביצוע עוד לא מתחיל. בערעור אני מקווה שאולי השופטים ייתנו לו עונש חמור יותר של מאסר בפועל, משום שהוא גם לא מתאים, בתזכירים שעשו גם לבן שלו עכשיו עם המשפט, וגם לא רואים שזו משפחה אלימה, משפחה פוליגמית, עם אישה אחת שבחית פלסטינית מחברון. אז אתה רואה שה-20-24 ילדים שיש לו, כולם הם עם רקע גרוע מאוד של או טרור או פשיעה או פוטנציאל לדברים האלה. כמו שהבטחתי אחרי שרון נרצח, אני את האבא הזה ואת המשפחה הזאת לא יעזור, גם אחרי שגמרו ההליכים עם האבא, שירצה את העונש שלו על הלנת שבחית, התחיל המשפט שלו ביום שלישי, התחיל המשפט שלו איומים נגדי, גם אחרי שזה יסתיים, אני אפעל נגדו ציבורית ומשפטית, אחרי שיסתיימו התהליכים של המדינה. גם האמא שקיבלה מאסר, דרך אגב, בהליך משפטי אחר, גם לאחרונה קיבלה מאסר של חודש וחצי, שזה די הרבה לשבחית, או לשבח. גם שם הם הגישו ערעור לעיכוב, ואז יש עיכוב ביצוע. זאת אומרת, תמשיך לעקוב אחרי האבא והאימא שמתחילים לרצות את המאסר, המשפט, אני מקווה שילך די מהר, המשפט הלאומים נגדו, כדי שאבא זה באמת יחטוף. אנחנו גם עוקבים אחרי המדינה ואחרי יחידת האכיפה ואחרי בית המשפט אלינו, אנחנו עוקבים גם לראות שעושים את המקבץ של המשפחה. המקבץ בפזורה של יד כסייפת, הבית של האבא נהרס, קידמו אותי גם בלחץ שלי. אחרי 15 שנה נהרס הבית של אבא בפברואר 20. עכשיו יש כבר פסיקות להרוס את המקבץ כולו, עוד איזה 10 בתים. הם הגישו ערעור לעליון, זה מתעכב ונמרח הזמן, גם בגלל המדינה וגם בגלל בית המשפט העליון. אני מקווה שגם עד סוף השנה יהיה החלטה סופית גם להרוס את המקבץ הזה. זאת אומרת,
אותה חמולת אבו ג'ודה והמשפחה הזאת של אבו ג'ודה, אנחנו נעקוב אחריה. יש אבו ג'ודות אחרים שהם רבים מהם מתחתנים עם נשים פלסטיניות, אבל יש אבו ג'ודה אחד שהמשפחה שהבן שלה נהרג בתור גשש צה"ל, והוא גר לא רחוק מאבו ג'ודה השני. כלומר, המציאות היא מאוד מאוד מורכבת, אבל גם זה לא משנה, בדואים עם שבחים, בלי שבחים, בדואים פוליגמים, לא פוליגמים, אנחנו צריכים לדרוש מהם להזדהות עם מדינת ישראל. וגם חשוב לקראת, צריך לדעת שיש הרבה בדואים או פונים אליי, אומרים אנחנו תומכים במפלגות ציוניות, ימניות, הליכוד בתוכם. ואני אמרתי להם, תעשו חוגי בית, תפעלו, תרחיקו את הבדואים מרע"מ המשותפת, זה שתי מפלגות שדואגות לבגדלנות ולאלימות, ודואגות רק לסכסוך בין אוכלוסיות, דבר שיעלה ביוקר לכולם, ויעלה בסופו של דבר ביוקר גם למגזר הבדואי, אם הם ימשיכו כמו שהם מתנהלים, חלקם, בשנים האחרונות. עכשיו, לגבי האח, אני מקווה פה שהמשפט יסתיים בתחילת השנה, אני מקווה שלא ישחררו אותו למעצר בית. בעזרת השם. בעיון, רוצים לבחון עוד פעם חלופת מצא, אני מקווה שבדיון שיהיה על חלופת מצא, מתישהו בשבועות הקרובים, זה יידחה. זה יידחה מפת הצדק האמיתי. חומרה את המחבלים. לגמרי. למדינה להעניש בחומרה, לתת על כל סעיף את המקסימום עונש. למה הם יראו ויראו, שלא יקרה גם לחבר'ה, רק אתה יודע, שאנשים אחרים... ולתת להצטבר ולא חופף. עונש על זה, עונש על זה, עונש על זה, שלוש שנים על זה, שלוש שנים על זה, שלוש שנים על זה, ואז הבן אדם מקבל. אנחנו רואים עכשיו כל מיני פיגועי טרור של אנשים שקיבלו עונש של כמה חודשים מאסר. נכון. כמעט פיגוע מחבל ביפו. הם מקבלים עונשים מגוחכים, הם נכנסים לכלא מחבלים קטנים, הם יוצאים מחבלים יותר גדולים, כי מערבבים אותם עם אסירים כבדים, וזה גם הרפורמה שצריך לעשות בשב"ס. זה גם סוגיה שצריכה לבוא, והקבינט צריך לתת גיבוי, להיכנס פה מחבלים, בתנאי מחבלים בכלא, שישבתו רעב ושיעמודו, שיעשו מהומות בכלא ויהיה מהומות בחוץ. אפשר לחשוב שבחוץ שקט ורגוע, אנחנו רואים פיגועי אבנים, פיגועי טרור, פיגועי ירי, אנחנו רואים את ההידרדרות. אנחנו רואים את ההידרדרות הזאת, בייחוד בשנה האחרונה, שאני קורא לזה איזה הידרדרות אותי, שהיהודים רבים אחד עם השני, כולל היהודים הלאומיים והציונים, רבים אחד עם השני. נכניסים תומכי טרור לתוך הקואליציה. הכניסו ממשלה מהשליחות מהשמאל, וגם אבל ממרכז בימין הכניסו תומכי טרור כמורם, וזה הדבר שמשדר מסר לאזרחים ערבים וערביי ישראל, משדר מסר לאוכלוסייה ערבית בשטחים, משדר מסר ללבנון ולאיראן, וצריך להבין שחוץ מהלחימה הפיזית של כוחות הביטחון בטרור שצריכה לעשות יותר חזק ויותר מהר, לעשות בתים יותר חזק יותר מהר, חוץ מזה גם בתודעה, אם אתה מציב קיר ברזל בפני הערבים, אזרחי ישראל, בפני הפלסטינאים, הם מורידים את הראש, והם מנסים פחות לעשות פיגועים ואז פחות נפגעים יש מטרור. נקווה שבקרוב עם ישראל יתאושש, אזרחי ישראל כולם, היהודים בפרט יפסיקו לריב אחד עם השני על דברים שבשוליים ידעו שהביטחון הלאומי, הביטחון האישי הם הכי חשובים ויפסיקו עם החרמות, כי החרמות האלה הם נזק בלתי הפיך, אסטרטגי ארוך טווח למדינת ישראל. נקווה שבאמת סוף סוף יהיו בשורות טובות גם במשפטים המשפחת המחבלים הזה, גם בלחימה בטרור בכלל וגם מבחינת פוליטית ולאומית. בעזרת השם, תודה רבה לך בועז, אנחנו מאוד אוהבים אותך ותומכים. אז אנחנו ממשיכים כאן לראות את בועז היקר. כבר אני אומר שאנחנו כנראה, יכול להיות, נצא לעוד לייב בסוף הדיון הזה, למרות שזה אמור להיות דיון מאוד ארוך. אנחנו נראה איך בסופו של דבר אנחנו מצליחים לגרום מה אנחנו יכולים להוציא מהדיון הזה, מה אפשר להוציא ממנו. זה דיון של הוכחות, זה דיון מאוד חשוב. דיון שאחריו אמור להתקבע עוד דיון שקשור למעצר של אח של המחבל. כמו שאמרנו, הסנגוריה הציבורית למרבה הבושה רוצה לקחת את אותו בן אדם שעזר לתכנן, תכנן רצח של חיילים, ופשוט בגלל שהוא לא זה שפיזית ביצע את הדקירה עצמה, אומרים שהבן אדם הזה לא מסוכן, אין לו מסוכנות לציבור. איזה בושה. הסנגוריה הציבורית שלנו, אנחנו משלמים, מי משלם הרי חברים לסנגוריה הציבורית? אני ואתם. מיסים, כל המיסים שלנו. אנחנו משלמים לסנגוריה הציבורית כדי שהם בסוף הגיעו לסייעני רצח ולרוצחים וינסו להגן עליהם ולהוציא אותם ממעצר. אנחנו השתגענו לגמרי, בועז.
הזכיר לחלוטין איך, איך אנשים שלא מטפלים בהם כראוי, מחבלים וסייני מחבלים, שאומרים שהם לא עשו שום דבר ושהם מסכנים או שהם צעירים, משחררים אותם אחרי כמה חודשים, ואחרי זה אנחנו מוצאים אותם באפו, ביפו, ואנחנו בואו למצוא אותם גם באלעד ובבאר שבע ובאקו ובחיפה ובתל אביב, שהם באים ומנסים להוציא פיגועים רצחנים, שזה פשוט חבל לכם על הזמן. בית המשפט אבל צריך להבין שבאמת, כאילו, חבר'ה כאלה, אח של מחבל שבא ומסייע, החבר'ה האחרים, הסייני טרור שנמצאים בכל ארץ ישראל, בכל רחבי ארץ ישראל, באמת רואים את המשפט, ואם הם באמת מסייעים, הם אומרים, אוקיי, ישחררו אותנו אחר כך הביתה, והכל בסדר, זה בושה וחרפה. שופטים שלנו, שופטים של מדינת ישראל, שופטים שאנחנו משלמים להם, ואנחנו דורשים מהם להביא את זה לדין צדק. מדובר פה על משפחה, משפחת אבו ג'ודה, שבו... זה באמת צדק לא רק למשפחת קוקיה, זה צדק לעם ישראל. צדק לנגב. צדק לעם ישראל. מדובר פה על חמולה שמתעסקת גם ביבוא של נשים פלסטיניות, גם עוסקת בהתפשטות בפזורה בלתי חוקית, גם בתמיכה בטרור, גם בטרור ממש, גם באיומים ברצח. ממש כל מרכיבי, ממש איך שנקרא לזה, כל ההליכים הפליליים שיכולים להיפתח כבר נפתחו נגד החמולה הזו, פשוט צריך לשים אותם מאחורי סורג ובריח. אבא ואמא ואחים, בני דודים. שלא לומר, נכון שאותם נשים שיבאו אותם מחברון, מסביבת חברון, צריך פשוט לגרש אותם. לא יעלה על הדעת שמביאים אותם, יביאים אותם להביא לפה, להביא כאן ילדים שעוברים תהליכים של פלסטיניזציה, שבאים ומחנכים אותם ומגדלים אותם לטרור, שהם יבואו ויגורו פה על חשבוננו פה במדינת ישראל. צריך פשוט לגרש אותם. אבל צריך גם להזכיר ובאמת להגיד שבאמת יש חבר'ה בדואים שמשרתים בצבא, נכון, ותומכים במדינת, נכון, ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ותומכים באמת בציונות, והם באמת ראויים להערכה רבה. אבל עם זאת יש חבר'ה שבאמת אצל הבדואים שמתנהלים פה באזור הנגב ובאזור באר שבע בצורה מחפירה, וזה לא רק פה באמת במשפט הזה עם קוקיה. הגישה של תנות אם תרצו היה ותהיה, כמו שאתה אומר מתן, שמאחורה המצלמה עולה תכף לראות לך, זה שבני מיעוטים שתומכים במדינת ישראל, שנאמנים למדינת ישראל, שאוהבים את המדינה, שמשרתים בצבא, אנחנו אוהבים אותם בחזרה. אנחנו נאהב אותם, אנחנו ניתן להם אפילו אפליה מתקנת, אנחנו נעשה כל מה שצריך כדי לעודד אותם. אבל מי שמרים נשק על יהודים, מי שמנסה לרצוח יהודים, מי שמנסה לפגוע במדינת ישראל, אנחנו נפעל במלוא החומרה, בכל האמצעים העומדים לרשות תנועת אם תרצו והציבור הישראלי, נפעל כדי שהאנשים האלה יהיו מאחורי סורג ובריח, או שלא יהיו במדינת ישראל. אתה רוצה שאני עכשיו אפוך? בוא נראה טיפה, אני אתן לך טיפה. אפשר באמת לבוא ולהגיד שאנחנו פה אם תרצו באמת הגענו לחזק את בועז ואת משפחת קוקיה. הבושה הגדולה הזאת היא שבכלל אח של המחבל שתכנן והלך ובדק באמת איפה יכולים לפגוע בחיילים ואיך, ואחרי הרצח באמת המחבל הראה לו כאילו איפה באמת הוא רצח את רון לצערנו, אבל פה בכלל הסנגוריה הציבורית בהזיה מטורפת מנסה באמת להוציא אותו למעצר בית מכספי מיסים. זה באמת מכספי מיסים, זה אי צדק מוחלט גם למשפחת קוקיה וגם לעם ישראל, וגם לתושבים פה בבאר שבע, שבאמת סובלים, באמת סובלים באמת ממשפחות הפשע הבדואיות ומהטרוריסטים, שחלקם, עוד פעם, לא אמרנו כולם, כמובן, יש בדואים שאנחנו אוהבים אותם, הם תומכים במדינת היהודית ודמוקרטית, אבל באמת החבר'ה שבאמת מציקים לבנות פה, וחבר'ה שפרוטקשן פה בבאר שבע, ובנייה בלתי חוקית בנגב, וסיינות לטרור, ובאמת יבוא באמת של נשים פלסטיניות מחברון ומיהודה ושומרון לפה, ואחר כך באמת מאזרחים. נכון, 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 נכון. כל מה שמספרים לנו על איחוד משפחות, מספרים לנו על הומניזם. והצדק צריך לעשות פה בבית משפט, לא רק פה בבית משפט המחוזי בבאר שבע, בכל בית משפט צריכים להבין שעם ישראל והאזרחים בבאר שבע נתקלים פה פשוט באמת פלסטיניזציה כאילו מטורפת פה בנגב, ואנחנו מי אם תרצו הגענו לפה כדי לחזק אותם. אנחנו נמשיך להגיע גם לדיון המעצר, שבאמת אנחנו קוראים לכולם להגיע לפה, ובעזרת השם אנחנו באמת עם ישראל, אנחנו לא מפחדים מדרך ארוכה, וגם אם אנחנו רצים איפה נצליח פה, אנחנו נמשיך בכל האזורים, בכל המקומות שבאמת אנחנו נוכל לעזור לעם ישראל, אנחנו נצליח. יופי, תודה רבה לכם, אנחנו אוהבים אתכם, רבה חברים, שתפו את הלייב הזה ואנחנו נעדכן אתכם בכל מקרה בהמשך. יופי, מעולה. להתראות חברים, תודה.